ורדה. אבל בערב חג? על כולם לתפוס מחסה? מחסה, על כולם לתפוס מחסה. בעקבות חשד לפריצת האקרים לאתר האינטרנט המקומי, ושי החג יחולק בשעה 4 במרפאה, יניב סוויסה וצוות צחי הוקפצו לטפל באירוע. אוקיי, אפשר להירגע, אז בואו ונראה את המערכון הבא. בפסטורלי בקיבוץ עין החורש. השמש במרום זורחת, ורדה אס.אם.אסים ושפע שולחת. הציפורים על צמרות העצים מזמרות, וילדי הגן משחקים בחצרות. גילה אל מחסן הבגדים פוסעת, ויונת על הקלבקר ודערה נוסם. עוד מעט ינערו האנשים לאכול. עובר אורח ממיין את השפעת האתמול. הקסה במרכולית שוב רקובה, וחלוקת העיתונים כרגיל התעכבה. אריאל, מה קורה? בוקר טוב. הבוקר הגיע לידינו מידע מודיעיני מסווג המצריך אותנו להיכנס לכוננות גבוהה. סוף סוף ההשתלמויות השתלמו, וכל מה שלמדתם עד עכשיו בא לידי ביטוי ברגעים קשים אלו. על הכתפיים שלכם מוטלת האחריות הכבדה להצלת המצב. טוב חיילים, נא להתפקד. על כל אחד להציג את שמו, תפקידו וכלי הנשק שלו. צבי וולובסקי, לוחם. צבי, מה כלי הנשק שלך? שושנה. אבישקו, לוחם. מה כלי הנשק? שרירים שלי. גלי, לוחם קומנדו. הנשק, חזות קשוחה וקסם אישי. חסרה לנו הלוחמת הרביעית, אייל טוראית נוגה בר-לב. קוקו! אכן קוקו. ולענייננו, בתאריך ה-11/3/2011 החלה בקיבוצנו הרפורמה להפרדת האשפה. יפתח, תן לנו סקירה זריזה מה התרחש בזכות הרפורמה. הקשב המפקד, מי נחל אלכסנדר נהיו נקיים יותר. חוות הקיבוץ נסגרו. הרפת החלה להפיץ ריחות יסמין ולבנדר. תודה יפתח. אבישי, אליי, פנים, בהקשב, המפקד, חיים, עמית, פסיכולוג. בלבד. ולענייננו, על פי מספר דיווחים מודיעיניים שקיבלנו, עולה כי ישנם מספר אנשים עוינים המסכנים את עתיד הרפורמה, העולם והקיבוץ כולו. לא! הקשב המפקד, מה הקשר שלנו לכל העניין? כאן צוות צחי נכנסים לתמונה. ורדה, הציגי בפני החיילים את צפי התרחיש. הלילה צפויה להתקדם שיירה נושאת כמות גדולה של מוצרי חשמל. ומה הבעיה בזה? היא תתקדם בכיוון פח הטקסטיל. ניפגש במקלט החמ"ל בשעה 9:00. עד אז כולכם תקבלו מסרון מוורדה עם תדריך מפורט ודרכי פעולה. משוחררים. הגענו ליעד, תתבצרו בעמדות. הם לא מצאו יפה מאוד אבישי, גילית להם את המיקום שלנו. עלינו! אל תזוזו שאני זורק! אתה לא טעה! אוקיי, נעשה כל מה שתבקשו. קוקו!
אוקיי, קיבלתי, תודה. מחלקה הקשב. הקשב המפקד! יפתח, אתה יכול לשבת. כעת נודע לי כי אחד מעשרות החתולים של דנה הררי נתקע על עץ בשיכון עולים. זהו מצב חירום מיידי. עלינו לפעול עכשיו. יפתח! אביסקו! נוגה! וצבי! חיים עמית! פסיכולוג! שבט צחי! המשימה! אנחנו כאלה חשובים! חושבים ירוק, חושבים רחוק, חושבים רחוק, חושבים ירוק.